בחצי היורם עם יורם סוויסה. בחצי היורם עם יורם סוויסה. אלישה בנאי, אצלנו באולפן, ביצוע אקוסטי. איינשטיין, אלישה בנאי. מה אתה מחפש שם נחמה? אתה גיבור של אכזבה, משחק מכור, אתה טיפש. אה, אנחנו דור של אבטלה, אומנות פה או נמות, זאת החרות, אני שותק. תרוץ לנצח את המרוץ, אני קשר פה לא חלוץ, מרכזי כמו אריק איינשטיין. הגיע הזמן שתיקה, המספר סיפר בדיחה על חשבוני, אני בוחר. בקו ארבע בבוקר, שכבר ארבע בבוקר, זוכר איך שירדנו לאלת. מי שישיר את המנגינה, שתנצח את השגרה שלי, שלך, אני צוחק. רוץ, תנצח את המרוץ, אתה קשר פה לא חלוץ, מרכזי כמו אריק איינשטיין. בקו ארבע בבוקר, שכבר ארבע בבוקר, זוכר איך שירדנו לאלת. בקו ארבע בבוקר, שכבר ארבע בבוקר, זוכר איך שירדנו לאלת. בקו ארבע בבוקר, שכבר ארבע בבוקר, זוכר איך שירדנו לאלת. בקו ארבע בבוקר, שכבר ארבע בבוקר, זוכר איך שירדנו לאלת. וואו, איזה מגניב אתה?